סקטור החינוך בישראל סובל מעלייה מתמדת בהוצאות האנרגיה ותחזוקת הציוד. הבעיה נגרמת עקב התיישנות מבנים ומחסור בתקציבים לתחזוקת הציוד. אנו באסקו ישראל פיתחנו את פרויקט גרין קמפוס במיוחד למטרה זו. במסגרת הפרויקט אנו מטפלים במעטפת המבנה, מחליפים את מערכות התאורה והמיזוג ומתקינים מערכות בקרה ומניעה מהמתקדמות בעולם. תוצאות הפרויקט מדהימות ונוצר מהפך בצריכת האנרגיה של המבנה. כל כניסה של אסקו ישראל למוסד חינוכי כלשהו מתחילה תמיד בסקר כולל של כל משק האנרגיה בארגון, לרבות איתור מערכות האנרגיה שאותן אפשר לייעל. בשיתוף עם הלקוח מגדירה אסקו את סדרי העדיפויות ואת לוח הזמנים לביצוע. כל זאת ללא כל השקעה מצד הלקוח ומתן אחריות של 10 שנים לכל המערכות המותקנות על ידי אסקו. ניקח לדוגמה את רשת ויצו כמודל. ויצו בישראל הינה רשת חינוך ארצית מהמובילות בארץ וכוללת כ-180 מעונות יום וגנים, עשרות פנימיות, בתי ספר בכל רחבי הארץ. בסקר שערכה אסקו נמצא כי רוב מערכות האנרגיה במוסדות ויצו מיושנות ובזבזניות אנרגיה. במסגרת פרויקט גרין קמפוס הותקנו מערכות סמארט גריד, הכוללות מערכות מונים דיגיטליים בקריאה מרחוק, מערכות מיזוג מתקדמות ירוקות וחסכוניות, גופי תאורה חסכוניים, מערכות בקרה, חדרי אנרגיה ומערכות חלוקה והספקה מתקדמים. ככלל, בתום כל פרויקט של אסקו מקבל כל מתקן תעודת הסמכה של תקן E2E להתייעלות אנרגטית. הנה כמה דוגמאות של יישום פרויקט גרין קמפוס ברשת ויצו. במעון ויצו אלמגור בצפון תל אביב הוחלפו כל גופי התאורה והותקנו גופי תאורה חדשים וחסכוניים יותר בחשמל. מערכת מיזוג האוויר כולה הוחלפה והותקנו מזגנים חדשים חסכוניים וכאלה המותאמים לצרכי המקום. כל מערכת כוללת גלאי אשר מנתק את פעילות המערכת אם אין תנועה במקום. הפיכת המוסדות לירוקים אינה מסתכמת רק בניצול יעיל יותר של אנרגיה. ההשפעה של הפרויקט על אורח החיים במקום היא דרמטית. היום הגן הרבה יותר מואר ויש חיסכון אדיר באנרגיה. מרגישים את השינוי בכיתות, אנחנו יכולים להסתפק במזגן אחד לעומת 2 מזגנים שדלקו בעבר. המזגנים הם לא מרעישים כמו המזגנים הקודמים. אנחנו מרגישים שהצוות עובד בתנאים טובים יותר ומשופרים יותר, איכות השירות פה עלתה. בויצו נחלת יהודה, ליד ראשון לציון, המשמש בית ספר, חטיבה, תיכון ופנימייה, בוצעו מספר רב של פרויקטים, אשר הופכים את המוסד לפנימייה הירוקה בישראל. הוחלפה מערכת חימום המים, שפעלה באמצעות גז, במערכת של קולטים סולאריים. בכיתות הלימוד הותקנו גופי תאורה הנשלטים על ידי מערכות בקרה חכמות. במרכז הקמפוס הותקנה מערכת חלוקה והספקת חשמל מרכזית חדשה, אשר מעניקה למוסד הנחה בחשבון החשמל החודשי המשולם על ידו. בויצו הדסים הוחלפו כל גופי התאורה בחדר האוכל המרכזי לגופי תאורה חסכוניים. הותקנו מערכות בקרה חכמות בחדרים, אשר מכבות את התאורה והמיזוג בשעה שלא נוכח אף אחד בחדר. מאז כניסת גרין קמפוס של אסקו למוסדות ויצו לפני כשנתיים, חוסכת הרשת בכל שנה יותר מ-25% מהוצאות החשמל והאנרגיה שלה בפרויקטים שאותם ביצע אסקו ישראל. וכל זאת ללא כל השקעה מצידה של ויצו. ההורים מאוד מעורבים בחיי המעון, וכשהם ראו שמערכת המיזוג מוחלפת הם שמחו וברכו על השינוי והשיפור פה. זה שזה לא עלה להם כסף והשדרוג הזה נעשה שלא על חשבונם ולטובת הילדים, העלה את קרנו של המעון בעיניהם. ויצו לא לבד בעניין הזה. יותר ויותר מוסדות ורשתות חינוך כבר מבינים את היתרונות שבכניסה לפרויקט ומצטרפים למהפכת האנרגיה של אסקו. הפרויקט מתבצע בטרנקי מלא על ידי אסקו, והחיסכון באנרגיה נמדד באופן שוטף ובשקיפות מלאה ללקוח. הלקוח מתחיל להרוויח מהיום הראשון לפרויקט. בתום ההתקשרות עם אסקו, החיסכון במלואו נשאר בידי הלקוח. תוצאות הפרויקט מדהימות, יצרנו מהפך אנרגטי, עם הפחתה של שליש עד מחצית מהוצאות האנרגיה, ירידה ניכרת בהוצאות התחזוקה ורכש הציוד, עלייה משמעותית
בשביעות רצון ההורים, התלמידים וצוות ההוראה מתנאי האקלים והתאורה בתוך המבנה ומהפיכת המבנה לירוק וידידותי לסביבה. פרויקט גרין קמפוס של אסקו ישראל מצעיד אתכם לעידן האנרגיה הבא.